אמרו עליי הרבה דברים, שברי אמת חצאי שקרים. אני שומע את הכל ואומר שימשיכו לדבר. יש לו אישה אכזרית, זרש אשתו של אמן, ואתה יודע, היא בלונדינית קטנה, מטעה כזאתי, אבל וואלה, קים עולה לה קזבלנקה למוח. אתה יודע, היינו בחתונה של אחות של שמואל טרופית. תהיה גבר ותשמור עליה, או שיבוא גבר אחר וישמור עליה, ותשמעי. כי הוא לא בשבילך, אם הוא קם והולך, תביני זאת לא עבר, עוד יבוא. لا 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 لا. כל הבחורות שמקנות ביסטורי, עשינו לנו סטורי, להתגנב ללב שלא חייבת, כל הפרברים עפים אצלי בבטן, זה כמו גן עדן. זהו, נגמר החופש. אני לא מאמינה. חוזרים לעבודה, לשגרה, לעזאזל, לקום מוקדם. All I need is a little love in my life. All I need is a little love in the dark. A little but I'm hoping it might kickstart me and my broken heart. I need a little